ולקראת הסערה שבדרך, אם אתם מתלבטים בין מזגן למפזר חום, כדאי שתדעו שמעבר למחיר הרכישה, הפער בצריכת החשמל יכול להגיע למאות שקלים בשנה. איתם לך עובר עם השפעת מחירים מיוחדת. אתה יכול לעלות. יופי, עוד. פי אלה אחד ולכן לחברות. התמונות האלה מן הסופה הגדולה בדיוק לפני שנה הכניסו לי פרופורציות מדינה שלמה בכל הנוגע להערכות שלנו לקראת מזג אוויר קיצוני. כך הידיעה על הסערה הצפויה לפקוד אותנו השבוע נתנה את האות להסתערות של לקוחות על מוצרי החימום לבית. בדקנו בשבילכם אילו מוצרי חימום ישפיעו הכי הרבה על חשבון החשמל שלכם ואילו מוצרים יצמצמו לכם את העלויות של ימי הקור הסוערים. צריכים להתכונן לזה שיש דרכים לחסוך בחשמל, גם על ידי השימוש במכשירים נכונים ובאופן נכון במכשירים לחימום. שימו לב, החימום הנפוץ ביותר באמצעות מזגן הוא גם החסכוני ביותר שתוכלו למצוא. הוא צורך פחות מ-1000 וט לשעה, או במילים אחרות, עלות הפעלתו היא 70 אגורות לשעה. הערכה היא שהישראלי הממוצע צורך מזגן 6 שעות ביום במשך כחודש במהלך החורף, או במילים אחרות משקיע בזה כ-126 שקלים. אבל אם אין לכם מזגן, או שפשוט נדרש לכם אמצעי חימום נוסף, מפזר חום הנכנס לפעולה מהר יותר מן המזגן, גם צורך יותר חשמל, כ-2200 וט, ויעלה לכם יותר מפי שניים. ואם תרצו לגבות את עצמכם עם הרדיאטור המוכר, תקבלו חשבון חשמל מנופח יותר. מכשיר החימום הזה כבר צורך כ-2500 וט, כלומר 315 שקלים בחודש. מזגן הוא בהחלט מכשיר החימום הזול ביותר והכדאי ביותר בחורף. אנחנו ממליצים לאנשים שהם רגישים לחימום של באמצעות המזגן להשתמש במכשירים כמו קונבקטורים ורדיאטורים שהם יותר יעילים מאשר מכשירים אחרים. וכולנו זוכרים את אלפי המשפחות שנותרו בחורף שעבר ימים שלמים בלי חשמל ונאלצו לאלתר אמצעי חימום אחרים. ביום חמישי הפסקת חשמל. מסכנה לא זזה מהמיטה. כי אפשר להוציא אותה, הקור הוא אז. אז במקרה שגם הפעם יקרוס החשמל, כדאי לכם לדעת שתנור גז סטנדרטי כזה המיועד לחימום חדר גדול, כמו סלון למשל, יעלה לכם כ-350 שקלים. תנור הפועל הנפט, כמו זה שבחברת החשמל ממליצים להשתמש בו, ככל הנראה לא תוכלו כלל למצוא בגלל מחסור. אבל בכל מקרה, נראה שהישראלים כבר לא מחכים יותר מדי. בסוף השבוע האחרון נרשם זינוק במחירות מכשירי החימום. שימו לב, לעומת סוף השבוע שעבר חל גידול שלא פחות מ-300% במחירות של רדיאטורים, מפזרי חום, תנורי אמבטיה ועוד. אז אם תתכוננו מראש, אפשר גם להתכונן לימי הסופה, וגם, בכל זאת, לחסוך קצת כסף.